שוק כלכלי לא פשוט, ולכן אני עוברת לדוקטור עמנואל נבון, שהוא מרצה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטת תל אביב, וגם עמית בכיר בפורום קהלת, שייתן לנו אולי באמת את הפן הזה של הסטנדרטים הגבוהים שנדרשים דווקא מישראל. כן, אני מניח שאני פה במשבצת של הפארטי פופר, שידבר קצת על ריאליזם מדיני. אני כנראה שהתפקיד שלי הערב. אנחנו מדברים על הנושא הזה לא רק בעשרה בטבת, אלא גם בשבוע של פרשת ויחי. ותשימו לב שבפרשת ויחי, השם של יעקב מתחלף הלוך ושוב בין יעקב לישראל. בניגוד לשינויי שם שעברו אברהם ושרי, שמעולם לא חוזרים להיות אברהם ושרי, once עבר שינוי השם. במקרה של יעקב, זה כל הזמן מתחלף. אני חושב שאחד הסיבות, יש על זה כמה פירושים, אבל בסופו של דבר, ההפחדה בין יעקב לבין עשיו, זה שעשיו היה איש של כוח ללא רוח, ויעקב היה איש של רוח ללא כוח. מתי הוא מקבל את השם ישראל? כאשר הוא מתמודד בהצלחה עם המלאך, ומוכיח נכונות ויכולת להשתמש בכוח, כדי לקדם את ערכיו בעולם האמיתי, בעולם שהוא אלים ושהוא קשה. אבל כנראה שהוא אף פעם לא יפנים את זה לגמרי, ולפעמים יש נטייה לחזור להיות יעקב. להיות ישראל זה למצוא את האיזון הלא קל הזה בין המציאות והכוח לבין הערכים והאידיאל. הרבה יותר קל לזרוק סיסמאות של מוסריות והתחסדות, או פשוט לזרוק סיסמאות של ציניות משני הצדדים. הרבה יותר קשה למצוא את האיזון, וזה האתגר של כל מדינה, של מדינאות ושל מדינות חוץ. ויש חדשות בשבילכם. לא רק שאנחנו לא היחידים שמתמודדים עם הדילמה הזאת, הייתי אומר שכל מדינה מערבית שרואה את עצמה חלק בעולם הנאור, כמובן מתמודדת עם המתח הזה, וזה גם לא חדש. זה כבר יותר מ-60 שנה שמדינת ישראל מוכרת נשק בכל העולם. אבל השאלה כאמור זה לא האם מדינת ישראל צריכה להיות חלק מהעסק הזה. התשובה שלי היא כן, מדינת ישראל לא יכולה שלא למכור נשק. השאלה האם אנחנו צריכים למכור בעיניים עצומות? לא. צריכים קריטריונים. אני מסכים, אני לא עד כדי כך ציני. אני ציני, אבל לא עד כדי כך. אני חושב שכן צריכים קריטריונים. האם הקריטריונים האלו צריכים להיקבע בהקשר לכך שאנחנו מדינה יהודית? אני, כפי שאני לא מקבל את העיקרון של הסטנדרט המשולש, שאתם יודעים בדרך כלל שדנים את מדינת ישראל במלחמות שלה, יש את הסטנדרט של הליגה של רוסיה ושל סין, הסטנדרט של מדינות נאטו והסטנדרט של ישראל. אני תמיד דורש שאנחנו, שנשפוט אותנו לפי הסטנדרטים של העולם המערבי, לא פחות ולא יותר. ולכן אני לא רוצה להעמיד את עצמי מעל מדינות מערביות אחרות. אני חושב שגם בעולם הנוצרי צריכות להיות ערכים מסוימים בהקשר של מכירת נשק. אבל בלי מכירת נשק והטכנולוגיה הצבאית של ישראל, לא היינו עומדים איפה שאנחנו עומדים היום. זה לא מציאותי להגיד שאנחנו לא נתעסק בזה בכלל. היחסים שלנו עם סין ועם הודו נולדו בזכות הטכנולוגיה הצבאית של ישראל. עם סין בכלל, הם מצאו את עצמם מבודדים בסוף שנות ה-70, עם ארסנל גדול של נשק סובייטי מיושן, ואחרי הנתק של היחסים שלהם עם ברית המועצות, לא היה להם שום אפשרות לייבא נשק בשום מקום בעולם. ומצאו בספר טלפונים מדינה אחת בעולם עם מיומנות בשדרוג ציוד סובייטי מיושן, שזה מדינת ישראל, וזה מה שפתח את הדלתות של יחסים בין ישראל לבין סין. זה לא היה קורה בלי התעשייה הצבאית. כנה לגבי הודו. יש לנו היום עם הודו יחסים שאנחנו אחד הספקים הגדולים שלהם, של הודו, 1.3 מיליארד אנשים. עכשיו, הודו זה דמוקרטיה. האם הם משתמשים בטכנולוגיה הצבאית הזאת
בשביל דברים מופשטים, לא. הם באימות עם פקיסטן. פקיסטן זה מידה עוינת, גם בשבילנו. זאת אומרת, יש כאן אינטרסים. כשאמרתי שזה לא חדש, גם בשנות ה-70, אחרי מלחמת יום כיפור, כשישראל הייתה מאוד מבודדת בעולם, היא גם מחנה נשק למשטרים אפלים באמריקה הלטינית, למשל. אם כבר אני מדבר על אמריקה הלטינית, אז המשטרים האלו לא היו נאורים במיוחד, אבל למה אנחנו שיתפנו איתם פעולה? משום שהם היו אנטי-קומוניסטים, והיה איזשהו חלון בתקופה של ג'ימי קרטר, כשהוא משיקולים מוסרים, הפסיק למכור נשק למדינות דרום אמריקה, כתוצאה מכך, דרך אגב, הוא קיבל בגינה האחורית שלו מהפכה סנדיניסטית קומוניסטית ב-79 בניקרגואה. באותה שנה הוא גם קיבל את המהפכה האסלאמיסטית באיראן והפלישה הסובייטית באפגניסטן, באמת הישגים מרשימים בשנה אחת, כן. אבל באמת אין ספק שהמשטרים האלו לא היו נאורים במיוחד, אבל זה בניקרגואה שהנשיא רוזוולט אמר פעם, כבר בשנות ה-30, שהעירו לו, איך אתה יכול להגן על הדיקטטור סומוזה, הנשיא של ניקרגואה בזמנו, וכדי להישאר נימוסי, אני אצטט מה שהוא אמר באנגלית מילה מילה, הוא אמר, he might be a son of a bitch, but he's our son of a bitch. זאת אומרת, זה הביטוי של הציניות המדינית. עכשיו, אין איזושהי נוסחה, או איזשהו אלגוריתם שאתה יכול להשתמש בו כדי להגיד, זה הקו בין המוסריות לבין האינטרס הלאומי. ברור שלא. איפה לדעתי צריך להיות קו מבחין מאוד ברור, כשיש טבח המוני או רצח עם. ברור שאנחנו לא צריכים למכור נשק למדינות שעוסקות ברצח המוני וברצח עם. אבל להסיק למכור נשק להודו, טכנולוגיה צבאית להודו, מה פתאום? זה בלתי אפשרי. מילה אחרונה, אמרתי שאנחנו לא היחידים שמתמודדים עם הסוגיות האלו. היה גם עוד איש שהוא גם היה איש דת ומדינאי, לא יהודי, הוא גם היה חובש כיפה, אבל הוא היה קתולי. הקרדינל דה רישוליו. הוא גם היה איש של הכנסייה הקתולית, אבל גם מדינאי. ואין ספק שההתנהלות שלו במלחמת 30 השנים בתוך האימפריה הרומאית הקדושה שהייתה נקראת, שזה בעצם גרמניה, כאשר למרות היותו קתולי הוא תמך דווקא בפרוטסטנטים כדי להחליש את גרמניה, אז כששאלו אותו איך אתה יכול כאיש דת להתמודד עם הסתירה הזאת, היה לו משפט מעניין, הוא אמר, האדם הוא נצחי, ישועתו בעולם הבא. למדינה אין עולם הבא, ישועתה היא עכשיו או אף פעם.